אז אני אציג לכם בכמה שקפים את הסינטקס הבסיסי של Verilog. שוב פעם, אני לא נכנס עמוק לזה, אנחנו נראה דוגמאות, ונניח בחלק השלישי אנחנו נראה דוגמה, והלימוד הוא יהיה באמצעות דוגמה או דוגמאות, ובאמצעות קצת לריב עם השיעורי בית. ושוב פעם, יש המון עזרה, המון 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 עזרה באינטרנט, עזרה טובה ומדריכים וכולי. אני נותן לכם באמת את היסודות של היסודות. אוקיי, אז הדברים הבסיסיים שיש בוורילוג, אז הדבר הכי בסיסי באמת, אם אני רוצה לתאר משהו לגמרי בצורה סטרוקטורלית, אני יכול לכתוב את הפעולות הלוגיות הרגילות שלנו, את השערים הלוגיים, אבל גנריים רגילים, כמו למשל שער אור, שיש לו אין 1 ואין 2, זה האינפוטים שלו, והאוטפוט שלו נקרא out, אז אני יכול לכתוב ממש אור, סיגנל בשם out, ושני סיגנלים in1 ו-in2. בעצם פה בטבלה הזאת יש רשימה של הפרימיטיבים השונים שאפשר לממש בוורילוג. אתם בדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל לא תכתבו דברים כאלה. אתם במקום זה כאילו, לא במקום זה, אבל כמו ה-in1, in2 ו-out הזה, זה סיגנלים. אגב, יש הרבה יותר סיגנלים ממה שאני מדבר עליהם, אני לא מראה לכם את כל מה שקורה בשפה, ממש לא. אני מראה לכם מה שסינתזבילי ומה שאתם הולכים להשתמש, או לפחות חלק ממה שאתם הולכים להשתמש. אז בסיגנלים בעיקרון יש ארבעה סטייטים, ארבע אפשרויות של מה הם יכולים להחזיק, 0 לוגי, 1 לוגי, x שזה אומר לא ידוע בכלל, לא טוב x, מופיע בדרך כלל בסימולטורים באדום כדי שנדע שמשהו או לא הותחל או משהו התרחש רע, ונניח שני אינברטרים דחפו קו באותו זמן, מה שאתם יודעים מלוגיקת סימוס שלא אמור לקרות, וz זה hi-z, וגם אתם לא תראו הרבה יותר מדי hi-z, כי רוב הזמן אנחנו משתדלים להימנע מלהשתמש בשערים של hi-z, חוץ ממקרים מאוד ספציפיים שאולי נדבר עליהם בהמשך הקורס. אוקיי, אז יש לכל סיגנל יש ארבעה סטייטים אפשריים. יש שני סוגים של סיגנלים בוורילוג, זה דבר נורא מבלבל. יש לי שקף שנכנס לזה קצת יותר אחר כך, אחרי שנראה קצת דוגמאות, אבל יש ויירים ורגים, או רגיסטרים. וייר זה בעצם סתם נט שעובר בין שני סיגנלים והוא לא שומר על סטייט שלו, ורגיסטר, הייתם חושבים שזה רגיסטר שבאמת שומר על סטייט, כאילו זה משהו ששומר משהו, אבל זה לא רק, זה עוד דברים, זה בעצם כל סיגנל שהוא נדחף על פי ההגדרה של Verilog. אם אני לא טועה, העיפו את הדבר הזה בכלל מסיסטם Verilog, כי הבינו שזה סתם מבלבל וממש גרוע, אבל נראה בדיוק את החוקים של רגיסטרים וויירים בהמשך. אוקיי, ואני לא חייב לדבר על וייר בודד, לשמחתנו, אני יכול לדבר על בסים, על הרבה ויירים שמסתובבים להם ביחד, והגדרה למשל, אם אני רוצה וייר שהוא ביט בודד, אני כותב וייר אין 1 ואין 2, זה שני ביטים, אוקיי, אם אני רוצה רגיסטר שמתאר משהו, אני יכול לכתוב רג ואוט, אוקיי, אם אני רוצה בס, אז הסינטקס של הבס זה לכתוב וייר, סוגריים מרובעים, תמיד תעשו MSB נקודותיים LSB, אז 7 עד 0 זה אומר בס של 8 ביטים והשם של הסיגנל. אותו דבר עם רגיסטר, שימו לב, אפשר לעשות גם מערך דו-ממדי מאז הסטנדרט של Verilog 2001, ופה אנחנו עושים באמת רג או וייר, וסוגריים המרובעים הראשונים מראים את רוחב הוקטור, זאת אומרת כמה ביטים יש לי בוקטור, ואני יכול להוסיף אחרי השם של הסיגנל שקוראים לו מם במקרה הזה גם כמה, זאת אומרת המימד השני שהוא בעצם כמה וקטורים כאלה יש. שימו לב, יש המון מגבלויות עם הוקטורים הדו-מימדיים האלה, לא תמצאו שימוש יותר מדי נרחב בהם, ואני בטוח שכשיצא לכם אתם תוציאו שערות מהראש, אבל יש את הדבר הזה. לפני Verilog 2001 לא הייתה אפשרות כזאת. אז למשל, ההגדרה הזאת היא אומרת שאני מייצר מערך, או מערך זיכרון במקרה הזה, ככה מגדירים מערך זיכרון בהביורלי לפחות בוורילוג, ומה שאני עושה, אני אומר יש 32 ביט
בזיכרון, כלומר רוחב המילה זה 32 ביט ויש 8 מילים. אוקיי? אז זה לגבי ויירים. מה עוד יש לנו? יש לנו אופרטורים, כמו בכל שפת תכנות. אז האופרטורים וורילוג הם מאוד חשובים, כי זה פעולות לוגיות על דברים. אז מה שהראיתי לכם בהתחלה, שהפרימיטיבים של AND, OR, NOT וכו', כמעט ולא תשתמשו, הרבה יותר תשתמשו בסיגנלים האלה, כמו פה. אני רוצה לתאר בעצם את אותו שער OR שהראיתי לפני כן, אז אני אגיד OUT שווה ל... in 1 או in 2. ככה אנחנו נעשה את זה, זה הרבה יותר קרי ויפה ומתומצת וכו'. אוקיי, קונסטנטים. הרבה פעמים נשתמש בקונסטנטים, כמו 1 לוגי או 0 לוגי. בוורילוג זה קצת מכוער איך שהם כתובים, אבל זה בגלל הקישוריות הגבוהה לחומרה. אז הפורמט זה ה-width של הסיגנל, הרוחב של הסיגנל, טאג כזה, ואז הערך שלו. בדרך כלל נניח זה יהיה בינארי, אז למשל 0 לוגי, ביט 1 זה 1, זה ביט 1, טאג, B, בינארי, 0. אוקיי? אני רוצה 4 ביטים בינאריים, אז זה 4 טאג, B, 0, 0, 1, 1, זה אומר 0, 0, 1, 1, ודצימלי כמובן זה 3. מה שכן, לא נוח לכתוב דבר כזה עם איזה 32 ביט או 64 ביט או משהו כזה, אז אפשר להשתמש בנוטציה של הקסה או דצימלי או אפילו אוקטל נראה לי, ואז אנחנו צריכים עדיין לכתוב את רוחב הבאס בביטים. אז זה 8, הסיגנל הזה יש לו 8 ביט, אבל אני כותב פה את הערך שלו בהקסה, אז FF, כמובן שזה 8 אחדים ברצף, בסדר? ואת אותו דבר אני יכול גם לכתוב בדצימלי, כי אנחנו אוהבים דצימלי וורילוג עוזר לנו לעשות את זה. אני עושה 8 טאג D וכותב את הערך בדצימלי. אז שני הדברים האלה הם אותו דבר, זה 8 אחד. שימו לב, עוד פעם, הספרה הזאת זה כמה ביטים יש. טוב, מה הדבר הבא? בעצם הדבר החשוב ביותר אולי בוורילוג זה ה-procedural blocks. אז יש לנו שני סוגים של procedural blocks, יש לנו את ה-initial. initial זה משהו שקורה בתחילת הסימולציה פעם אחת. אז אנחנו כותבים initial, ואז כל מה שקורה בין ה-begin ו-end יקרה החל מתחילת הדרך. אז למשל בתחילת הסימולציה הזאת A יהיה שווה ל-0 ו-B יהיה שווה ל-0. שימו לב, אי אפשר ליצור חומרה שעושה דבר כזה, ולכן הדבר הזה הוא רק, הוא מה שקראנו לו באבסטרקציה הביבורלית, והוא רק קורה בתוך הטסט בנש. ואז יש לנו את הבלוקים שנקראים always blocks. always blocks זה דברים שקורים כל הזמן. מתי הם קורים? כאשר יש שינוי בסנסיטיביטי ליסט. אוקיי? הסנסיטיביטי ליסט זה מה שיש בסוגריים אחרי ה-always ו-strudel always at. אוקיי, בואו נראה דוגמאות, שתי דוגמאות פשוטות, שאנחנו נראה כמה פעמים את אותן דוגמאות במהלך ההרצאה הזאת, כי הן דוגמאות מאוד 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 חשובות. אז למשל, אם אני רוצה לעשות פליפ-פלופ, ליצור פליפ-פלופ, שיש לו reset סינכרוני, כלומר reset קורה בעליית שעון. אוקיי, אז אני כותב always at, ואז יש שני מילים שמורות, פוזג' ונגג', זה האם זה קורה בעליית שעון או בירידת שעון. קלוק זה השם של הסיגנל. אז מה שקורה פה, כל פעם שתהיה עלייה של סיגנל שעון, אני אכנס לתוך הבלוק הזה. וכשאני נכנס, אני שואל if not n reset, זה reset נמוך, כלומר כשreset שווה ל-0, אז נכנסים לתוך ה-if הזה, ואז q המוצא מקבל 0. אוקיי, מה זה הפאונד 1 הזה? זה דיליי ביוניט של 1. אני אגיד לכם למה צריך את זה, או למה כדאי לשים את זה, לא צריך את זה, אבל כדאי לשים את זה. אז רק תדעו שהפאונד הזה זה דיליי יוניט. הרבה פעמים בטסט בנץ', אם אתם תראו, אני יכול להכניס דיליים איך שאני רוצה, כי זה רק הטסט בנץ', ואז אני משתמש בפאונד הזה. אוקיי? אז אם יש reset, אני מרסט את Q ל-0, אחרת Q מקבל את D, וזה בדיוק תיאור של flip-flop.
עם reset סינכרוני. שימו לב, אם אני מוריד reset בזמן שאין עליית שעון, לא קורה כלום. אוקיי, הדוגמה השנייה זה reset אסינכרוני, וזה דווקא מה שאנחנו נתקלים בזה, אני נתקל בזה בדרך כלל. אני אשים לכם, נדמה לי, מסמך במודל שמסביר לכם את ההבדלים בין reset סינכרוני ואסינכרוני ומתי כדאי כל אחד, אבל זה פילוסופיה קצת כבדה שכל חברה מחליטה לעצמה. בכל מקרה, ב-reset אסינכרוני, מה אני כותב? אני כותב always at posage clock, אז כמובן כשעולה השעון אני נכנס לתוך הבלוק הזה, אבל בתוך ה-sensitivity list הדבר הזה הוא גם נכנס כשיש ירידה של ה-reset, ולכן זה אסינכרוני. זאת אומרת, אני אכנס לפה גם אם לא עלה הקלוק עכשיו, רק ירד ה-reset, אני אכנס לתוך הבלוק הזה. ואז אני שואל, אם ה-reset נמוך, זאת אומרת שנכנסתי בכלל לבלוק הזה בגלל שריסט ירד, אז Q מקבל 0. אחרת, אם היה לי סיגנל של load enable, איזשהו סיגנל של enable, אז Q מקבל 1. אז זה מתאר flip flop עם load enable. ולשמחתנו, בסטנדרט של library, כפי שנראה בעוד כמה שיעורים, יש לנו ממש שערים לוגיים שמממשים בדיוק את הפעולות הבייביורליות האלה. אוקיי, שימו לב, יש שני סוגים של always blocks, ואני אדבר, אני אגיד את המילים האלה הרבה, שימו לב ותבדילו, כי זה מאוד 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 חשוב. מה שאנחנו ראינו עכשיו זה מה שנקרא sequential always block. ה-sensitivity list כולל בתוך השעון, והשעון הזה הוא edge triggered. יכול להיות גם לא edge triggered אלא level triggered, ואז זה יוצר latching, אבל בקורס הזה אנחנו לא נדבר על latching. Latching זה דבר שהוא הרבה יותר מורכב והרבה פחות פופולרי לעשות, תורה שלמה, אבל אנחנו לא ניכנס לזה פה. אז תמיד בתוך sequential block יהיה posage או negage, אבל בדרך כלל posage, ושעון כלשהו, ולפעמים תלוי אם זה סינכרוני או אסינכרוני, יהיה לנו גם reset בפנים. אוקיי? ודבר כזה מתורגם ישירות לתוך flip-flop או latch. סוג ה-always block השני הוא קומבינטורי, וקומבינטורי בתוך ה-sensitivity list, מה שיש לי זה סיגנלים לוגיים רגילים, A, B ו-C. בסדר? מה זה אומר? אני נכנס לבלוק הזה רק כאשר A, B או C, אחד מהם משתנה, אני נכנס לפה, ואז אני שם בתוך הסיגנל שנקרא out את ה-end של A, B ו-C, ובעצם הדבר הזה תיאר לי בדיוק שער end עם שלוש כניסות. אוקיי? שימו לב, יש פה בעייתיות מאוד גדולה שיכול להיות ששכחתי למשל את C, כי הרחבתי את נניח הרחבתי את זה, רציתי N של 4 כניסות, אז עשיתי A, N, B, N, C, N, D, אבל שכחתי לשים פה OR D, אז זה היה יוצר לי בג שהיה קשה לי מאוד למצוא אותו והיה מבלגן לי את החיים. אז בוורילוג 2001 אפשרו לשים במקום כל הדבר הזה כוכבית, ואז כל מה שיש לי ב-right hand side, כאילו מימין לשווה, אוטומטית הוא מבין שזה צריך להיכנס לסנסיטיביטי ליסט. מומלץ מאוד כל הזמן להשתמש בכוכבית הזאת כדי לא לעשות טעויות, ואני מבטיח לכם שתעשו טעויות. אוקיי, יש שלושה סוגים של assignment, של להביא ערך לתוך איזשהו סיגנל. אוקיי? הפשוט ביותר זה מה שנקרא continuous assignment, וזה מילה שמורה assign. אז אם אנחנו כותבים assign לאיזשהו סיגנל, אנחנו יכולים לתת לו איזושהי פעולה לוגית. אוקיי? למשל, mux out, אוקיי? אני מתאר פה איזשהו mux, איזשהו multiplexer, הוא מקבל את select and in 1, או not select and in 0, זה בדיוק התיאור של mux. או שאני יכול גם להשתמש בטרנרי statement, שאולי ראיתם ב-C, אם לא זה מאוד כדאי, כי זה נורא נחמד לכתוב דברים בצורה הזאת, אז mux out מקבל, ואז הוא שואל, האם select 0 או 1, אם זה 1 אז קח את הראשון, אם זה 0 קח את השני. אוקיי, וזה גם כן בדיוק אותו, זה זהה שתי השורות האלה. שימו לב, הסיין כזה הוא תמיד מחוץ ל-always block, הוא יושב
בתוך ההגדרה של המודול מחוץ ל-Always Block. אוקיי? דבר שני, יש לנו מה שנקרא Blocking Assignment, וזה הולך לבלבל אתכם מאוד, אבל לא נורא, יש לנו סט חוקים שמסביר מתי להשתמש בכל אחד. Blocking Assignment עושה את מה שאמרתי בהתחלה, שאף פעם לא קורה, שדברים קורים לפי הסדר שמופיעים מלמעלה למטה בתוך הקובץ. אז במקרה הזה, למשל, אני אתן לכם דוגמה, אנחנו נניח כרגע ש-A היה שווה 1 בתחילת ה-Always Block הזה, נכנסנו פנימה, הצבנו A שווה 2, אז עכשיו A שווה ל-2, וואו, B שווה ל-A, אז B שווה ל-2, אז בסוף הדבר הזה A שווה ל-2 ו-B שווה ל-2. תכף נראה מה ההבדל בין זה ל-Non-Blocking Assignment. זאת אומרת, כל דבר קורה שורה אחרי שורה ב-Blocking Assignment. Non-Blocking Assignment זה מה שבטח ראיתם בשקפים הקודמים, זה קטן שווה כזה. אוקיי? שימו לב, בדבר הזה אנחנו את ה-Right-Hand Side, אנחנו עושים אותו רק בסוף ה-Time Step הנוכחי. כלומר, עושים את כל החישובים שיש לנו בתוך הבלוק במקביל, ו... מציבים אותם בתוך הסיגנלים בצד שמאל רק בסוף ה-time step הנוכחי. אז שימו לב, אותו דבר, אנחנו מניחים ש-A שווה ל-1 בתחילת התהליך, A קטן שווה ל-2 הפעם, או non-blocking מקבל 2, A עדיין שווה 1, B non-blocking מקבל A, A עדיין שווה 1, אז בסוף התהליך הזה A יהיה שווה ל-2 כי הוא יקבל את 2, אבל B יקבל את 1 כי A היה שווה 1 כשנכנסנו לתוך הבלוק הזה. וואו, זה היה מבלבל, אתם בטח תופסים את הראש ואומרים איך אני עובר קורס. אז אל תדאגו, יש סט חוקים מאוד פשוט שאם תשמרו עליהם לא יהיו לכם בכלל בעיות עם הנושא הזה. ואם אני אראה שלא שמרתם על זה, אבוי לכם. אוקיי, אז שימו לב, בתוך Always Block קומבינטורי, זוכרים שיש שם סיגנלים בסנסיטיביטי ליסט, אין שם קלוק, אנחנו תמיד משתמשים בבלוקינג אסיינמנט, בשווה כאלה, אוקיי? בתוך Sequential Always Block, כלומר ב-Always at Podage Clock, או נגד ריסט, אז אנחנו משתמשים ב-Non-Blocking Assignment. למה Non-Blocking Assignment? כי בתוך הסקוונשל הכל מתוזמן, לפי איזשהו time step מאוד ברור לנו שעלה השעון. לעומת זאת, ב-Always Block הקומבינטורי, אין שם שום עניין של תזמון, הכל הסינכרון. בסדר? תשמרו על שתי השורות האלה. זה יעזור לכם מאוד בחיים. אוקיי? אף פעם לא להשתמש גם בשווה וגם בקטן שווה בתוך אותו בלוק. אוקיי? ושימו לב, אל תיתנו לאותו variable, לאותו wire, ערך מתוך שני בלוקים שונים. זה פשוט מתכון לאסון, אוקיי? אז אם יש פה A בצד שמאל בתוך always block אחד, אסור שיהיה את זה בתוך always block אחד. תשמרו על החוקים האלה והכל יהיה בסדר. היררכיה, אוקיי? Verilog זו שפה היררכית, כותבים כל הזמן באופן היררכי, בעצם הפונקציה שלנו, התוכנית שלנו, איך שתקראו לזה בתוך ה-Hardware Description Language, זה נקרא מודול. אנחנו מתארים איזשהו בלוק, איזשהו מודול. למשל, אנחנו מתארים פה מוקס, אנחנו כותבים מודול מוקס 4, פה בתוך הסוגריים שבאים אחרי שם המודול, אנחנו אומרים איזה אינפוטים ואוטפוטים יש לנו, איזה פורטים יש לו. אז יש לו שלושה פורטים, out, in וselect. נורא מעצבן, חייבים לחזור על השמות שלהם, בסיסטם ורילוג גם כן שיפרו את הדבר הזה, אבל צריך לחזור על השמות שלהם ולהגיד לאיזה כיוון הם ומה הבס שלהם וכו'. אז יש לנו input 3.0, זאת אומרת ברוחב 4 שנקרא in, יש לנו input ברוחב 2 שנקרא select, ויש לנו output שהוא bit 1 שקוראים לו out, ובגלל ש... הוא נדחף על ידי סיגנל, כמו שנראה עוד מעט למה מתי עושים את זה, אז זה גם נקרא רגיסטר. ואז אנחנו רוצים לתאר מוקס, אין פה שום דבר סקוונציאלי, אז אנחנו משתמשים ב-Always Block Combinatory, Always at כוכבית, שוב, תמיד אפשר להשתמש בכוכבית, אין סיבה בעצם שלא,
ואנחנו נותנים קייס כמו ב-C או בשפות אחרות, שואלים מה המצב של select, ויש לנו פה select זה שני ביט, אז הוא יכול להיות 0,0, 0,1, 1,0, 1,1, הקונסטנטים זוכרים, 2 זה הרוחב שלו, tag, זה אומר שזה קונסטנט, בינארי 0,0 וכו', היה אפשר לכתוב דצימלי 0,1,2,3, כן? לא, זה לא היה הבדל בשום דבר, אוקיי? אז כמובן שזה מוקס של 4, אז מה קורה אם יש לי 0 בכניסה? המוצא צריך להיות לקבל את הכניסה מספר 0, ואם יש לי 1,1 אז הכניסה צריכה לקבל, המוצא צריך לקבל את כניסה מספר 3. בקייסים אנחנו גם שמים דיפולט, שימו לב, למה אני שם את הדיפולט הזה? זה נקרא fall through. נניח הייתי עושה משהו בטעות, מחקתי אחת השורות האלה, ואז היה נכנס פה 1,0, אז או שהיה נוצר פה latch כמו שנדבר בהמשך, או שאם שמתי דיפולט, אז הוא לא קיבל אחד מהם, אז הוא ילך לדיפולט, והוא יוציא לי x'ים. אתם רואים, הוא יוציא לי 4x'ים, ואז אני אראה בסימולטור איזה משהו אדום כזה גדול, ואני אדע שיש לי טעות. ובכל מקרה אני עושה end case לסגור את הקייס הזה, ו-end module לסגור את המודול, וזה מודול היררכי, זו הדוגמה הראשונה שאנחנו רואים למודול היררכי בוורילוג. אז שימו לב, מה אני עושה עם מודול כזה, פעם שכתבתי אותו, כי זה בעצם מוקס ואני רוצה להשתמש בו בהמשך. דבר אחרון, יש לי פה header, זאת אומרת, מה שמתאר את כל האינפוטים והאוטפוטים ואת השם שלו וכו', ויש לי את הבודי שלו שמתאר את איך שהוא מתנהג. בכל מקרה, אז איך אני משתמש במודול הזה? אני עושה אינסטנציאציה. אוקיי? אינסטנציאציה, מה זה אומר? אני רושם את השם של המודול, מוקס 4, אתם רואים פה יש מוקס 4 ופה יש מוקס 4, נותן לו שם פרטי, קראתי לו M0 וקראתי לזה M1, ואז אני מעתיק בעצם את הסיגנלים האלה, שם לפני כל אחד מהם נקודה, ומפריד ביניהם בפסיק, ואומר, אוקיי, out מקבל net שנקרא בהיררכיה הזאת out A, in מקבל A, cell מקבל cell. לדבר הזה, ה-out שלו מקבל out b, in שלו מקבל b, ו-cell שווה cell. תראו, יכולנו גם לעשות את זה, רק לכתוב out a פסיק a פסיק cell, ואז בהנחה שזה אותו סדר פה בהגדרת המודל, מודול זה היה עובר סבבה. אל תעשו את זה, כי זה מתכון ענק לבאג, רק מישהו בא והחליט להחליף את המיקום של in ו-out, או להוסיף עוד איזשהו סיגנל באמצע, אז יהיה לנו חיבוריות, תהיה לנו חיבוריות לא נכונה ולא נדע למה. אוקיי, אז תמיד לעשות by name את האינסטנציאציה הזאת. אז יצרנו, כתבנו פעם אחת את המודול של המוקס הזה, ובהיררכיה יותר גבוהה קראנו לו פעמיים ועשינו שני מוקסים כאלה בלי בעיה. זה נקרא אינסטנס, בעצם דומה לדברים שעשיתם בווירטואוזו למשל. אוקיי, סיסטם טאסק זה משהו שוב שהוא לא סינתזבילי, אבל משתמשים בזה בשביל דיבאגינג וכו'. זה מתחיל תמיד בדולר, זה כל מיני דברים שאנחנו אומרים בעצם לסינתסייזר, לסימולטור לעשות. אז למשל דולר דיספליי או דולר סטרוב זה בשביל לעשות פרינטים למסך כשמשהו קורה, דולר מוניטור כל פעם שאיזשהו סיגנל משתנה אז זה יעשה איזה פרינט למסך. וכל הפקודות האלה אני נותן להם סינטקס דומה לפרינטף ב-C. למשל, זה דולר דיספליי at percentage t, value of out is percentage b, וסלאש n לשורה חדשה. ואז אני שם פה, הדולר time הזה נכנס ל-t, שזה פורמט של time, ו-out נכנס ל-b, זה יהיה פורמט בינארי. וכמובן שאתם יכולים לעשות גוגל ולמצוא מה כל הסינטקס שנכנס לפה אם אתם רוצים להשתמש בסיסטם טאסקס כאלה לדיבאגי. Waveform tasks, האמת היא שיכול להיות שראיתם את זה בקורסים אחרים, כיום לדעתי אתם לא צריכים את זה כי אנחנו נראה שבאיירן אנחנו פשוט מוסיפים איזשהו פלאג של מינוס דיבאג, זה עושה את זה, אבל בעיקרון ב-NC Verilog בעבר היינו צריכים לעשות SHM open ו-SHM probe all signals כדי לפתוח איזשהו דאמפ של דאטאבייס ולשמור את כל הסיגנלים בפנים, אחרת לא היינו יכולים להסתכל על ה-waveforms בכלל, אז למה עשינו סימולציה? אז זה היה משהו שהיינו מעתיקים בצורה עיוורת לתוך הטסט בנץ' שלנו, עד שהגענו לפעמים
טסט בנצ'ים מאוד גדולים וחסכנו במקום, אז אולי לא היינו שומעים את כל הסיגנלים, אלא סיגנלים פרטניים. אבל בכל מקרה, כנראה שאתם לא צריכים לעשות את זה, לפחות לא במסגרת הקורס הזה.